יובה בובה, כאן חמסיני, ואני הבאתי לכם משהו מגניב. כמו שאני יודע, אתם אהבתם את הסרטון שעבר על פיקאצ'ו שהתחפש לכל מיני גיבור רויאל, אז אני הזמנתי עוד מלא מלא שקיות של זה. בואו תראו, פוקימון אבנג'רס חברים, רואים את זה? יפה, אז אני הזמנתי מלא מלא שקיות כאלו. איפה? באתר אורטויז חברים, קישור יהיה כאן ממש בתגובה מוצמדת וגם בתיאור הסרטון. נכנסים, מזמינים, 3 ימים או פחות או יותר, אז אצלכם. חברים, תרשמו למטה בתגובה איזה מהאבנג'רס הכי אהוב עליכם. סבבה? אז יאללה, בואו שולחן אנבוקסינג. אוקיי חברים, אז הגענו לשולחן אנבוקסינג, וכמו שאתם יכולים לראות יש לי פה מלא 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 שקיות כאלו. בואו נראה את הקודם כל שקית עצמה. זה הפוקימון, תכלס הייתי לא קורא לזה פוקימון, הייתי קורא לזה פיקאצ'ו אבנג'רס, כי זה רק פיקאצ'ו פה, אין שום פוקימונים שונים. כמו שאתם יכולים לראות יש פה איירון מן, אנטמן, הלק, טאנוס, פיקאצ'ו, תור וקפטן אמריקה. פעם שעברה מי שלא ראה סרטון דחוף ללחוץ פה ולהסתכל על זה לפני, כי יש שם ממש דברים יפים שנפלו עליי. גם פיקאצ'ו, קפטן אמריקה, גם תור, גם הלק ומלא מלא עוד דברים שונים. אז אני לא אגלה לכם עד הסוף, תראו. סבבה, אז יאללה, בואו בלי הרבה דיבורים, אנחנו נתחיל לפתוח. כמו שאתם יודעים יש פה גם קלפים וגם דמות. דמויות קטנות, קשה למשמש אותם, אבל אני מקווה שיש פה דברים יפים כאלו שנפלו עליי. יאללה, נכון לזה את זה לצד. ויש לי פה אלקבאסטר, אלקבאסטר ואלקבאסטר. מה זה אלקבאסטר, נכון? זה של איירון מן שהוא בנה כדי לתפוס את אלק. אוקיי, שלכם נגד אלק. ויש לנו פה, ווופה, רק דיברנו על פיקאצ'ו קפטן אמריקה, בבקשה. קיבלנו אותו בתוך פרצוף. אוקיי. ושיטה חדשה שאני אז אמרתי, יש פה 33, אתם רואים? אוקיי. אז כמו שאתם יכולים לראות, יש פה את פטיש של תור, מגן של קפטן אמריקה, וזה הפיקאצ'ו כזה, יפה מאוד, נכון? דברים קטנים כאלו מגניבים, תקשיבו, הלאה. זה באמת שווה, אוקיי? למה אנחנו מחכים? כי אני רוצה... בואו נמשמש קצת, בואו נראה. או, פה אמור להיות משהו שונה. מוכנים? יאללה, בואו נפתח. אני לא יודע כמה יש דמויות וכמה סך הכל יש דברים, אבל אני חושב שיש מספיק פה דמויות, כי לפי אתם רואים מאחורה, תסתכלו כמה יש. ספיידרמן, איירון מן, טאנוס, לוקי, דוקטור סטרנג', פנתרה שחורה, יש פה גם את האלמנה השחורה, תור, אנטמן, הלב אלבאסטר, קפטן אמריקה, מלא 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 מלא, יאללה, בוא נראה. קפטן אמריקה, קפטן אמריקה, קפטן אמריקה, פיקאצ'ו. כל פיקאצ'ו, למה קראו לזה פוקימון? לא יודע, היו קוראים פיקאצ'ו כמו פיקאצ'ו בלש, גם פה פיקאצ'ו הזה, ויש לי פה, הופה! הנה, פיקאצ'ו אלק, שהוא מתעצבן והופך להיות לאלק, נכון? וואלה, זה יפה. איזה מספר זה? מספר 5. וואלה, אני לא מאמין שיש 33 דברים, אבל זה אלק, יפה מאוד. יאללה, בואו נראה. בואו נמשמש עוד קצת. או, פה יש. לא יודע, כאילו אני לא יודע מה לחפש, אז אני לא יודע מה יצא לנו. אולי אני רוצה איזה טאנוס או איזה דוקטור סטרנג', זה בכלל נראה מגניב, תסתכלו, ממש נראה. טוב, יש לנו פה תור, תור ותור, אתם רואים? על הפיקאצ'ו עצבני, דווקא הפיקאצ'ו תור הזה מתאים, כי זה החשמל והוא חשמל, נכון? מחשמל את העניינים, ופה יש לנו פה, לא, יש לנו פה עוד אחת כזה של קפטן אמריקה, תסתכלו, אבל זה נראה יותר טוב, כי יש פה, אתם רואים, יש פה פספוס צבע, יש פה דברים כאלו, זה דווקא מושלם כזה, אה? אתם רואים? טוב, וזה 33 וזה גם 33, יכול להיות, לך תדע, אבל אני לא חושב שיש פה מלא דברים, אבל קלפים גם יפים. אוקיי, נזיז את זה בצד, נפתח עוד אחת חברים, יאללה, בואו בלי דיבורים. או, עוד פעם קפטן אמריקה. אז מה, זה קפטן אמריקה, קפטן אמריקה? ופה מי יהיה פה, אלק? לא חושב. בואו נראה. יש פה איירון מן, חברים! איזה יופי! פיקאצ'ו איירון מן! וואלה, זה יפה. איפה יש אותו? הנה הוא פה. הנה, אתם רואים? ככה הוא נראה. פה עם האוזניים, פה בלי אוזניים, אבל גם ככה הוא נראה, אתם רואים? כן, פחות או יותר, והמספר שלו הוא מספר אחת, חברים! זה מספר אחת ברשימה שלנו. אז יש מצב שהוא באמת מספר אחת. ממנו הוא מתחיל עם 1, 2, 3, אז מה, 33 דמויות? וואלה, כמה אפשר לחפש בזה? אז כמו שאני אמרתי, נגיע למלא לייקים וצפיות, כמו בסרטון שעבר, ואני אקנה עוד, שיהיה לנו את כל האוסף של זה. יאללה, בואו נפתח.
בואו נראה. מבאס קצת, זה הנה. זה בדיוק פה בלי... אוזניים פה עם האוזניים. פה שמו דווקא שונות, אתם רואים? יש פה את... כזה וכזה וכזה. חבל לא שמו מספרים, איך לאסוף את זה וזה, אבל... אתם רואים? יש פה... זה אדום, זה אדום, זה כחול, זה צופם כחול. יאללה. אוי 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 אוי, רק דיברת על כפולים, בבקשה, קיבלתי עוד כפול. זה אלק. אלק פיקאצ'ו. אוקיי. טוב, מה אני אעשה? כפול. איך? אני צריך לשמור עליי את הלפה שלי, כל פעם אני אומר, וכל פעם אני נופל על זה. נו, מה אתם אומר פה? הנה אוזניים, משהו פה. אוי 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 אוי, חברים. לפי הרגשה, אני חושב יש לי פה קפטן אמריקה. עוד אחת, אבל בואו נצא. תור, תור, תור. אוקיי, תור, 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 וזה בדיוק כמה, וזה בדיוק קפטן אמריקה. מה אתם אומרים, יש פה קפטן אמריקה? נו, מה אתם אומרים? יאללה ו... לא, יש פה טאנוס, חברים! איזה יופי, חשבתי שזה. זה, הנה, תסתכלו, יש פה כפפה עם כל האבנים, אבל האבנים כמובן צבעו לו כלום, אבל זה הפיקאצ'ו טאנוס, עם הנשק של טאנוס, הנה הוא בתמונה נמצא. איפה? פה, בבקשה, כאילו תמונות ממש יפות. מספר 4, חברים, זה מספר 4, יפה מאוד, תסתכלו, וואלה, קשה למשמש, הם ממש קטנים, אוזניים לכולם יש, וחשבתי זה הפטיש שלו פה. ככה הרגשתי, ולא, הנה, טעיתי, אתם רואים? אוקיי, אז זה טאנוס. ממש יפה. טאנוס! זה ככה? וחצי עולם נעלם. סתם, סליחה שעשיתי ספוילר, מי שלא ראה, בטח כבר כולם ראו את זה. יאללה. בואו נפתח עוד אחת. אני חייב ללמוד למשמש אותם. בואו נראה, בואו נראה. יש פה. בואו נהפוך את זה. אוקיי, פה בתוך קפטן אמריקה. הרגשתי לפי המגן שלו, אני כבר בודק את זה לפי המגן, מה אתם אומרים? נו, יש לנו איזה יפה, הנה איירון מן, איירון מן ואיירון מן. וכמו שאני אמרתי, אתם יודעים, יש פה קפטן אמריקה, הנה בבקשה בובום, ככה, כי הרגשתי לפי הזה, אוקיי? אז אם אתם בודקים או איכשהו יצא לכם למשמש את הזה, תבדקו לפי הזה. אוקיי, ודבר אחרון להיום חברים, בואו אני משמש קצת. בואו לבדוק, אוקיי, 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 סבבה. אוקיי חברים, אז ברוכים הבאים לשלושון של חמסין. האם יש לי פה דמות כפולה או אין לי פה דמות כפולה? מה אתם אומרים? יש, אין, תפעילו את החושים. יאללה, בואו נפתח. ויש לי פה את איירון מן, איירון מן, איירון מן, לפי ה... אופה, אפילו ככה חשבתי שזה נסגר. ואם אתם חושבים שיש לי פה איירון מן, ופה היה שתי איירון מן, אז מה זה? כפול או לא כפול? אני חושב שזה כפול, וזה יהיה קפטן אמריקה. בום, בבקשה, כי הרגשתי את זה במשמוש. הלאה, כמה קפטן אמריקה נפלו עליה? 1, 2, 3, 4 קפטן אמריקה, שתי זה, ורק שתי דמויות שאין לי אותם, כל השאר זה יש לי. אז תראו את הסרטון שעבר שאיפה שפתחתי אותם. אז כל מי שחשב שיש לי פה דמות כפולה, הוא צודק, ויש לו חוש טוב, ו... יאללה, זהו. אז בוא נגיע ל-400 לייקים ואני אקנה יותר מכמות הזאת ומקווה שנסיים את הסדרה הזאת. אז יאללה חברים, אהבתם סרטון? שימו לייק של מלאכים, תירשמו לערוץ, תפעילו פעמון, כמובן אל תשכחו לשתף את זה לחברים, לעקוב אחריי באינסטגרם, ואנחנו נתראה במוצרים הבאים שהגיעו אליי, ביי ביי.